בוקר טוב למכובדיי. כנס הטוב של בשבע, שהייתה לי הזכות כבר כמה וכמה פעמים לפגוש אתכם ולראות את העיסוק בשאלות, שאלות היסוד של מדינת ישראל. ואני הייתי מבקש ברשותכם להזכיר לכולנו את המעמד שאנחנו נמצאים בו יומיים אחרי פרשת משפטים. התחלנו בשבת שעברה, ואלה המשפטים, המשך ישיר של מעמד הר סיני, המשך ישיר של מתן תורה, וההמשך עוסק דווקא במשפטים, כאשר המדובר הן בנזקק הפשוט, אדם שלא היה לו כסף לאכול ונאלץ לגנוב כדי לחיות, הן עמה עברייה שאביה מכר אותה, ומשם מגיעים לדיני נזיקין, ושוב חוזרים גם למצוות בין אדם למקום. בספר דברים, התורה מוסיפה הדרכה מעולה וחשובה מאוד, שמדברת לכל מערכת המשפט. התורה אומרת, צדק, צדק תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ, אשר השם אלוקיך נותן לך. אומר היה הרבי מקרוצק, שלפני שבוע ביום שני, חל יום פטירתו, הוא היה אומר, צדק, צדק תרדוף, כלומר, גם את הצדק תרדוף בצדק. גם את הצדק תרדוף ביושר. וזה לא סוד שהאווירה במדינה לא תמיד מחפשת דווקא את הצדק, ולא תמיד משדרת דווקא את ניקיון הכפיים. התורה דורשת מכולנו ניקיון כפיים. צדק צדק תרדוף, הן צדק של הציבור, הן צדק של מערכת המשפט, בכל אנשי משרד המשפטים, כל האנשים העוסקים במלאכה הגדולה והחשובה של אכיפת החוק. דבר שצריכים לזכור, גם בני נוח מצווים בשבע מצוות בני נוח, ואחת מהן היא דינים. כלומר, מערכת סדר ומשפט הכרחית לחברה. על אחת כמה וכמה כשאומרת התורה שיסוד חיינו כאן בארץ, צדק, צדק תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ, הזכות שלנו כאן היא בקיום, בהקפדה על רדיפת צדק ועל עשיית משפט. ויהיה כנה, לא מאשים אף אחד, אבל עצם המציאות שאמון הציבור נפגע, כאשר כבודם של אנשים לעתים נרמס, כאשר תמלילי חקירה מפוזרים ברחובות ונאמרים על ידי אלו ואחרים, בצורות שאינן ראויות, בצורות מדודות, לוקחים רק את מה שרוצים, זה דבר שלא נכון. זו לא רדיפת צדק. לכן אומרת התורה את הכפילות. גם את הצדק יש לרדוף בצדק. ומערכת משפט של תורה דורשת ניקיון כפיים מהציבור ומאלה שאמורים לאכוף על הציבור את ניקיון הכפיים. ישרות, אנשים טובים יש, בוודאי, אבל צריכים תמיד לשים אל מול העיניים את הביטוי המהותי והחשוב. חז"ל בפרקי אבות מלמדים אותנו, שנא את הרבנות. יש כאלה לצערי יותר מדי, ובשנה האחרונה בכלל, הולכים כל הזמן ליישם את המילה הזאת כפשוטה. שנא את הרבנות כפשוטו, מתוך איבה, חוסר שימת לב לדברים שנעשים, דברים אמיתיים שנעשים, בצורה ראויה וישרה על פי דרכה של תורה, במבט כללי של כל עם ישראל. אבל הביטוי שאומרים כל המפרשים להסביר את המילים הללו, זה לא שנא את הרבנות, כפי שכרגע הזכרתי שיש כאלה שלומדים. שנא את הרבנות יש כאלה שלומדים, והם מדגישים, שנא את השררה שברבנות. את השררה, את העובדה שיש לך כוח, ובגללו אתה מנצל אותו לדברים אחרים שלא ניתן לך הכוח בגללם. אני יכול לציין באירוע מסוים שהייתי בלשכת עורכי הדין, בספר שעסק במושג השחיתות, ודיברתי שם על כוח שאנשים לעתים נוטלים לעצמם, ולא זה הכוח שהם קיבלו. נעמד אחר כך אדם, איש נכבד, איש רוח מפורסם וחשוב בארץ, ואמר שהוא התכוון לומר את ההגדרה שלי, והיות שכך הוא רק מבקש לתת דוגמאות. והוא נתן דוגמה. הדוגמה שהוא נתן הוא אומר, לצערי, אגב הנתון שהוא אמר הפחיד אותי,
70% מהנוער הישראלי עד גיל 18 לא דרכה כף רגלם בירושלים מעולם. אני לא מדבר על הכותל המערבי, לא דרכה כף רגלם גם בהר הרצל ובכל מקום אחר. לא הגיעו למעלה מ-70% הוא ציין. לא בדקתי, אבל כנראה שהנתון מדויק. ואז הוא אומר, בא הצבא ומנסה לתקן את הדבר הזה, הוא בא הצבא ולוקח חיילים ומביא אותם לירושלים. והוא בא בטענה, הוא אומר, אתה הממפי, אתה הממם, או מעליהם המגד בכלל, אתם קיבלתם את היכולת ואת החובה ללמד אנשים לירות, ללמד אנשים קשת. לא קיבלתם את היכולת לחנך ולהשלים חוסרים של מערכת החינוך. קמתי ואמרתי, אתה פירשת את דבריי בצורה הלא נכונה. זה נכון, מי שנותן לעצמו, נוטל לעצמו כוח שלא ניתן לו, נוטל לעצמו כוח ומרשה לעצמו להתנהל בצורה שאינה ראויה, בהחלט זה חמור מאוד. אבל מה שאמרת, הדוגמה, רחוקה מהאמת. כי מפקד צריך לדעת לא רק איך יורים, אלא גם למה יורים. חשוב לי מאוד שחיילים שעוד לא יודעים על מה ולמה, שידעו ויתחברו אל העם היהודי, אל ערכי היסוד שלו, יגיעו לירושלים, יכירו את הכותל, יחיו וידעו את העברו של העם היהודי ואת התפילות שלנו להמשך ולתקווה לעתיד. ולכן זה בהחלט תפקידו של מפקד. אבל אני חוזר שוב אל הנקודה שממנה התחלתי. לדעת להשתמש כל אחד ביכולות שבידו, בצורה הטובה ביותר, הישרה ביותר. לא ליטול כוח שאינו שלך, אלא לרדוף את הצדק בצדק, ולזכות כולנו לייחל לימים שבהם נרגיש כיצד מקוים בנו דבר הנביא, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. והברכה הגדולה לקבוצת בשבע שמביאה לידי ביטוי את הרוח היהודית לאורך השנה כולה, ובכנס המיוחד הזה שמעורר ושם על השולחן שאלות יסוד, שנקווה כאולנו כי מהם, מהשאלות הללו ומהכנסים הללו, תתפתח חברה צודקת, ישרה, בדרכה של תורה, כפי שכולנו מייחלים.